תפיסת הטוב והרע שלך את עצמך. נכון. ככל שאתה חושב שאתה יותר טוב, אתה אוהב את עצמך יותר. ככל שאתה... תבין. האדם אוהב את הטוב ושונא את הרע. אם בן אדם רואה בעצמו את התגלמות הרע, הוא שונא את עצמו. אם הוא רואה בעצמו את התגלמות הטוב, הוא אוהב את עצמו. זה הכל. מאוד פשוט. הוא רואה יותר טוב, הוא אוהב יותר. הוא רואה יותר, הוא אוהב פחות. זה הבנו? זה כן. פשוט לא מסובך, נכון? עכשיו, השאלה נשאלת איתו, מה עושים עם זה, נכון? אז מה שאני ממליץ זה פשוט לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? פשוט תבדוק האם אני באמת טוב או רע. עכשיו יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שאתה תגלה, שאתה רק רע. בוא נתחיל מהכי גרוע, תגלה שאתה רק רע. ואז אתה תסנת עצמך לנצח. כן. אפשרות שנייה שתגלה שאתה רק טוב, ואז תאהב את עצמך לנצח. ואפשרות שלישית שתגלה שאתה גם טוב וגם רע, ואז אתה גם טועה וגם תסנה. אני אומר לך, תהמר על האמת. תבדוק את האמת, מה אכפת. קודם כל תבדוק מה האמת. קודם נתחיל לשקר. יש אנשים שיגידו לך, תשקר. תגיד, אני אוהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, תכתוב את הדברים הטובים שלך. אין לזה משמעות. אתה צריך מה האמת. אני טוב או לא טוב, מה האמת? בלי לבלבל את המוח. מה האמת? תצמד לאמת. מה האמת? טוב או לא טוב? קודם כל, הבנת כאן חשיבה. כן. לפני שמתקדמים, מה הבנת? הבנתי שבעצם אני צריך קודם כל לבדוק בתוכי אם אני טוב או רע. לפי מה? לפי האמת. לפי האמת באשר היא. כן. יכול להיות שכולם חושבים שאתה טוב ואתה בכלל רע. יכול להיות שכולם חושבים שאתה רע ואתה בכלל טוב. אמת לא תלויה. מה האמת? אני באמת טוב או רע? כן, נכון. לא לפי מה שאנשים חושבים. ברור, ברור. שזה אמת לא תלויה. שבאמת ככה. אם אתה מתקדם מעמוק ולהבין כאילו בתוכי מה האמת, אם אני טוב או אם אני רע. או כמה אני טוב, או כמה אני רע. נכון. עכשיו מכאן בוא נתקדם. אוקיי, זאת אומרת שמה בעצם הבנת? בוא נחזור לחברים. בן אדם יש לו דיכאון. כן. שבעת עם חברים. לא אז אוהבים. הבנת שבכלל זה לא בא עם החברים, זה בגלל שהוא לא אוהב את עצמו מספיק. כן. עכשיו מה אמרנו? כדי לאהוב את עצמך, למה בן אדם אוהב או לא אוהב את עצמו? במה זה תלוי? בתפיסת הטוב והרע. שלו את עצמו. את עצמו, כן. ככל שהוא רואה בעצמו יותר דברים טובים, הוא יותר אוהב את עצמו. יותר דברים רעים, יותר הוא שונא את עצמו. זאת אומרת שאם אני מרגיש, אם אני רואה בעצמי דברים טובים, אז אני אף על עצמי, ואם אני לא, אז אני שונא את עצמי. יפה. ואז אתה כל הזמן ככה. כן. פעם ככה, פעם. עכשיו השאלה, מה האמת? כן. יכול להיות שאני ארגיש רע כל הזמן. יכול להיות. כי אני יודע שאני רע מבפנים. וגם אם כולם יגידו לך שטוב, אתה תדע שאתה רע. כן. יכול להיות גם הפוך. יכול להיות גם הפוך, שאני ארגיש טוב, ויכול להיות גם שתיהם ביחד. לא, השאלה מה האמת. כן. קודם כל עדיף לדעת את האמת. אוקיי. קודם יש לך ללכת סחור סחור, ובסוף זה יבוא לך בהפוכה. בוא תגלה את האמת. איך אני מצליח לדעת אם אני טוב? מאוד פשוט, מאוד פשוט. אתה לוקח דף, לאו דווקא דף, תכף תעשה את זה בעל פה, אתה לוקח דף, אתה רושם על הדף את כל הדברים הטובים, כן. רושם על הדף רובריקה דברים טובים, רובריקה דברים רעים, נגיד מ-1 עד 10, תעשה כמה זה טוב או רע, נגיד קצה אחד זה רע, קצה שני זה טוב. כן. אז אתה רושם, אוקיי, תתחיל לשים אותם, נגיד מצב זוגי, איפה אתה, בסקאלה של טוב או רע, 8. מצב זה, אתה שם, מתחיל להציב אותם, אז יוצא לך כזה סקאלה שבו פה הדברים הרעים, פה הדברים הטובים, בסדר? עכשיו אתה צריך לבדוק, האם זה באמת ככה? האם זה שאני, נגיד נשוי, האם זה באמת כל כך טוב? האם זה שאני מרוויח הרבה כסף, האם זה טוב? מי אמר שזה טוב? אולי זה רע? מי מחליט? איך מחליט? אתה מבין? תחיל לבדוק את זה, אולי זה שאני לא מצליח, אולי זה בכלל טוב. אולי זה אומר שאני יותר אוהב את, נגיד, הדוגמניות בתוכנית היפה והחנון. צוחקים עליהם איזה טיפשות הם, אבל הם לא טיפשות, הם חכמות. למה חכמות? כי הם לא מתעסקות במה שלא מעניין אותם. אתה מבין, החוכמולוגים שמסתלבטים עליהם, תראה איזה טיפשות איך הן לא מבינות, הן לא טיפשות, הן יותר חכמות, כי פשוט זה לא מעניין אותם השטויות האלה. האנשים הטיפשיים שאין להם אופי, זה בהפוכה עכשיו, כאילו דוגמניות, אין להם אופי, אבל זה הפוך. האנשים שנחשבים לחכמים, הם אין להם אופי, הם מתעסקים במה שאומרים להם שצריך להתעסק. לא במה שהם רוצים להתעסק. עכשיו, הדוגמניות, שהן כאילו טיפשות, הן בכלל חכמות. הן אומרות, מה אכפת לנו שכולם מתעסקים בזה? זה לא מעניין אותנו בכלל. אני מעניין יותר שלא לקנות בקניון. מה אכפת לי מה הם מבלים את המוח? אז היא כאילו נחשבת טיפשה, אבל היא לא טיפשה, היא בכלל חכמה. היא לא יודעת שהיא חכמה, אבל היא חכמה. אוקיי. כל מה שאני בא להגיד, שצריך לבדוק מה האמת. מה האמת? זה טוב או רע.
עכשיו, איך בודקים? אז מה, מה הבנו? איפה הגענו בנקודה? מה הבנת? שעכשיו... עכשיו, רק שתבין, הדברים הולכים להיות יותר עמוקים. כן. כאילו, קודם זה סתם שטויות, עכשיו אנחנו הולכים להיכנס פנימה. תמיד חוזרים עכשיו... באותה נקודה, להבין את הטוב, להבין את הרע, להבין את עצמך, מי אני, מה אני, כל זה, אין מה לעשות. בסוף מגיעים לאותו, לאותה משוכה. כי להבין שאתה לא מחפש את החברים, אתה מחפש לא את עצמך, זה עושים ככה. אבל עכשיו צריך להיכנס פנימה. מה זה טוב, מה זה רע, למה זה ככה. ואם תבין את זה אבל, הסתדרת. אבל חייבים לעבור את זה בשלב כלשהו. שלב כלשהו אתה חייב פעם אחת להגיד, אני עכשיו חייב להבין מה זה טוב ומה זה רע. חייב, אין, לא מוכן להמשיך לחיות בלי להבין מה זה טוב ומה זה רע. כאילו, אתה קם בבוקר, אתה חי. לפי מה אתה חי? לפי טוב ורע. כן. זה טוב, זה רע. אבל אם אתה לא יודע מה זה טוב ומה זה רע במוחלטות, למה אתה סתם רץ? כאילו, עד שבן אדם לא מבין, זה כמו נגיד בן אדם נוסע, והוא לא יודע איפה הוא נוסע. הוא נוסע, אבל לא יודע איפה הוא נוסע. והוא כמה מתלונן, הרביצו לי, הצלחתי, אבל רגע, אולי אתה בכלל צריך להגיע לשם, אולי אתה בכלל צריך לא לרוץ. שלב ראשון, ולא צריך להבין מה זה טוב ומה זה רע. כי בלי זה, הוא סתם חי. כאילו, מה אתה חי? לאיפה אתה רוצה להגיע בכלל? מה המטרה? אם אתה לא מבין מה המטרה, מה אתה רץ? לאיפה אתה מתקדם? אז עכשיו אני, בעצם עכשיו השלב בתהליך הזה זה להבין מה טוב בי ומה רע בי. נכון, אבל לבדוק אותו. כן. האם באמת זה טוב, האם באמת זה רע? עכשיו בוא נקדם אותך. אם אתה תתבונן פנימה על הטוב והרע, אתה תגיע להבנה מאוד מעניינת, אתה תבין שזה לאחד, שזה אחד. כן. אתה תבין שמצד האמת האובייקטיבית, זה לא משנה. זה ככה או ככה זה אותו דבר. אתה תצא מהגדרת הטוב והרע. השמש בשמיים שזורחת, היא זורחת עליך, גם אם אתה ככה וגם אם אתה ככה. זה לא, אין הבדל. אם אתה תהרוג מישהו, תחיה מישהו, זה עדיין זורחת. אוקיי. זה כאילו ניטרליות, זה כאילו תפיסה ניטרלית, זה לא, ללא הגדרת טוב ורע. עכשיו, כשאתה תצליח, כשאתה תתבונן על עצמך, מה האמת, מה האמת, למה זה טוב, למה זה רע, מי אומר שזה רע, אולי זה טוב, אולי זה רע, אולי זה טוב, סוף אתה תגיד, רגע, זה באמת לא משנה בכלל. מסך הכל צורות שונות, יש מציאות כזאת, יש מציאות כזאת, מה זה משנה, זה ככה או ככה. אבל אם אתה תבין את זה, אז אתה תיעלם. למה אתה תיעלם? כי אתה בעצם תרצה את הכל כבר, זה כבר לא משנה לך, אז אתה רוצה את הכל, אז תמיד טוב לך. תגיד לי מה הבנת. הסתבכתי. בערך מה הבנת? שבעצם קודם כל... היד הזה, אתה הסתבכת כי זה דברים שאתה פעם ראשונה מתבונן בהם. זה לא כמו ללחוץ על שלט, אתה מבין? צריך להבין את זה, זה דברים צריך להבין אותם. אבל אם אתה מבין אותם, הבנת, כאילו, תמיד צריך להבין. בוא נגיד שקודם כל אני צריך להבין מה טוב בי ומה רע בי. מה אתה חושב שטוב בך? מה אני חושב שטוב בי ומה רע בי, שזה גם כן תלוי. זה גם כן תלוי, זה לא ממש האמת. זה מה שאתה חושב. זה מה שאני חושב. כרגע. זה לא האמת. אולי זה האמת. אולי זה כן, אולי זה לא. לא, אולי זה האמת, אבל צריך לבדוק את זה. אוקיי, ואז שאני אסתכל בתוכי, כאילו אני... שאני אתבונן בדברים שרעים בי, נגיד, אני... פשוט תטיל ספק. תשאל, מי אמר שזה רע? אולי זה טוב. אני אבדוק את זה. זאת אומרת, אני אטיל ספק, אני אבדוק את זה האם זה באמת רע. וברגע שאני אבין אצלי בפנים שהכל אחד... וגם הפוך, גם על דברים טובים. כן. תן דוגמה. אוקיי, לא, כאילו תסביר, גם על דברים טובים מה אתה צריך לבדוק עליהם? האם הם באמת טובים? כן. מי אמר שזה טוב, מה... זאת אומרת, לנסות להיכנס פנימה ולהבין את עצמי. מבפנים. מבפנים. לא לפי מה אומרים או מה אמרו, מה חושבים, מה זה משנה, מה חשבו, מה חושבים. איך עושים את זה ברמה הפרקטית? שואלים שאלות. שאלות, שאלות, אדוני, שאלות. אתה קם בבוקר, אתה אומר עכשיו, אני מחפש 100 שאלות חדשות. אתה רוצה להתקדם 100 צעדים, תשאל 100 שאלות. אתה רוצה להתקדם יותר, תשאל 100 שאלות עמוקות. אתה תתקדם עוד יותר, תשאל עוד יותר עמוק. אתה רוצה סתם לבזבז הזמן, אל תשאל שום דבר. השאלות מקדמות. למה?
שאלות מקדמות, כי הן גורמות לך להבין את עצמך. בדיוק, כי השאלה היא מביאה תשובה, והתשובה מביאה הבנה, וההבנה מביאה חוויה. אוקיי. עכשיו, ומה אני אמרתי לך, שמה תגלה בסוף, כדי לקצר לך את זה, מה אמרתי? שכל אחד. מה זאת אומרת? מה, אני, עכשיו, אתה צריך לעשות את הדרך, נעשה את הדרך, אבל בעיקרון, בסוף התהליך, אתה תבין שהכל אחד. מה זאת אומרת? מה, מה, מה אתה מבין שאמרתי שתבין? שבעצם, אתה צריך להבין את זה. שבעצם, בתוכי, הטוב והרע הם אחד, ושתם, זאת אומרת... שמצד האובייקטיבי... מצד האמת האובייקטיבית, זאת אומרת שהיא לא תלויה, הכל אחד. מה זה אומר? זה אומר ש... שאין הגדרה טוב ורע. שאין הגדרה טוב ורע. כי טוב ורע זה הכל לפי הרצון של האדם, זה לא אובייקטיבי. אוקיי. הבנו? כן.